היום סורן החליט לדבר במעגל האינטימי שלנו כאן על נושא המשברים, על נושא שהוא מאוד מאוד חשוב, כן? נושא שכל אדם בגלגול הזה יצטרך ללמוד איך להתמודד איתו. משברים, שינויים, הדברים האלו שרובם כל כך מפחדים מכל האנרגיה הזאת, וזה מאוד מאוד משמעותי לדעת איך להתמודד אל מול משברים ושינויים. כאשר בתקופה הזאת אתם הולכים לחוות יותר ויותר כאלה. וסורן אומר את זה כבר עכשיו. טוב, כבר עכשיו שלא יהיה לכם מחשבות שזה יפסח עליכם. אתם בחרתם לבוא בתקופה מאוד מעניינת. בתקופה הזאת יש חלופה אנרגטית מאוד גדולה בעולם הפיזי הזה. ואתם כבר בטוח מודעים לזה. שמים לב איך כל התהליכים הופכים ונהיים מהירים יותר. איך הטוב מגיע מהר יותר. איך הכאב והמחובים מגיעים מהר יותר. זה בהחלט מורגש מאוד בעולם הזה עכשיו, שהדברים הופכים ונהיים מהירים ומהירים, ואתם שמים לב שהימים קצרים יותר, שמים לב לכך שהימים קצרים יותר. יש מישהו שלא מרגיש את החוויה הזאת, שפתאום היום עצמו הופך ונהיה מהיר, מתחיל ונגמר? מישהו חווה את זה? אתם זוכרים את התקופה שהייתם יכולים לשבת ולהמתין שהיום יסתיים? זוכרים את זה, את התקופה שהייתם יכולים לשבת ולהשתעמם ולשאול, אוף, מתי יסתיים היום הזה? כל האתי זה היה ככה. כל, כן. אז זאת תקופה אחרת. עברה התקופה הזאת, כי באמת הקצב של החיים הופך ונהיה מהר יותר ויותר. וזה מאוד מלחיץ, זה יכול להיות מאוד מלחיץ, כי בסופו של דבר אתם, יש לכם רק אפשרות אחת, זה או לבוא ולהתחרפן. מכך שהדברים הופכים ונהיים מהירים יותר ויותר, והזמן בורח לכם מהידיים, והחיים בורחים לכם מהידיים, או פשוט לקבל את העובדה שהחיים הופכים ונהיים באמת מהירים יותר, ואין לכם ברירה אלא להרפות מהסיכוי בכלל ומהמחשבה, בכלל שיש לכם שליטה על מה שהולך לקרות בחיים האלו. מאוד פשוט. או שאתם מתעקשים להיות בשליטה ואתם תאבדו את הכל, כי מי שמנסה להיות בשליטה בתקופה הזאת מזהה שלא מצליח להחזיק שום דבר, או פשוט לומר בסדר, אלו החיים. נותרו לי עוד 50, 60, 70, 80 שנים, ואתם תחיו חיים ארוכים מאוד. אתם חיים בתקופה שאתם תתפלו לגלות כמה שנות המחיה הולכים לעלות בכמות מאוד מאוד גדולה. וגם כך, למרות שזה יהיה 120 ו-130 שנים, הזמן יעבור מאוד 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 מהר. ואתם תצטרכו לזכור את זה עכשיו בגלגול הנוכחי הזה. כי אלוהים נכנסה, אלוהים האישה, והיא מבקשת הרפאיה, היא מבקשת אובדן שליטה. היא בעצם אומרת לכם בכל יום שעובר, שעליכם להניח לדברים לקרות כמו שהם רוצים לקרות, ולהפסיק להתעקש. על הניסיון שלכם לשלוט על הדרך, או לשלוט על הסירה, או על הרכב, לאן נוסעים, לאן מגיעים, מהם התחנות, זה כבר לא עניינכם. כל מה שנותר לכם לעשות בחיים האזויים, בגלגול המוזר הזה שבאתם והגעתם אליו, זה לוודא שאתם נהנים ברגע. ונהנים ברגע, הכוונה היא פועלים בצורה הנכונה ביותר שאתם יכולים לפעול, ובוחרים בכל רגע שקיים את הבחירה האקטיבית שתגרום לכם לחוות חוויה של מלאות, איזון ואושר, כי זה כל מה שנותר לכם. והרבה מאוד פעמים חוויית האיזון והאושר תגיע דווקא, ולא כי האופן האוטומטי שעולה בתוככם זה לברוח. כאשר אתם שומעים את הדברים האלו, אתם אומרים, הרבה אנשים אומרים, אז אם כך, אז בוא נברח מפה, בוא ניסע למדינה אחרת. נעבור את כל התקופה, הגלגול הזה שם וזהו, וזהו, ולא נתמודד עם שום. אבל זאת לא האמת. הנשמה שלכם מבקשת מכם לעשות דברים. היא מבקשת מכם אחריות. אתם לא יכולים להניח לילדים שלכם ולברוח, לדוגמה. אתם תרגישו לא טוב. זה אומר שאתם חייבים לקחת אחריות על הילדים. אתם לא תרגישו בנוח אם תעזבו את העבודה שלכם ותיסעו לאנשהו ולא תתמקדו בעשייה ובהתמודדות שקיימת בתוך העשייה. אתם תרגישו לא טוב. בריחה לא תביא הרגשה של שלמות. ישנם הרבה מאוד אלמנטים שאתם תזהו בתוכם, דווקא את ההתמסרות כגורם להרגשה טובה, דווקא את הלקיחת אחריות, את אפילו העבודה הקשה, את ההחלטה כן לבוא וליצור חיים טובים יותר בתוך המערכת הקיימת, ולא דווקא לברוח מהמערכת הקיימת. הרבה מאוד אנשים יופתעו לגלות שכאשר הם ישאלו את האינטואיציה שלהם, מה האינטואיציה הרגשית, מה גורם לכם להרגיש יותר טוב, אלו הם דברים מאוד פרקטיים,
מאוד יומיומיים, הם לא קשורים לחלומות בהקיץ, אפשר להניח לחלומות האלו. מה שלא קיים בהווה איננו קיים, אתם לא צריכים להתעסק איתו. אם יגיע פתח למשהו חדש, תתמסרו אליו. אבל אין לכם מה כל הזמן לחשוב לאן אני רוצה ללכת או להחזיק פנטזיות. אחד הגורמים העיקריים למשברים בחיים האלו זה הפנטזיה. סורן רוצה להגיד לכם את זה חד וחלק, כי אם אתם לא הייתם מפנטזים כל כך הרבה, או רוצים בדברים שלא יכולים לקרות בגלגול הזה, היה לכם חיים עם הרבה פחות משברים, או יותר נכון להגיד, המשברים היו חולפים הרבה יותר מהר. כי מהו המשבר בסופו של דבר? משבר? המשבר עצמו, הכאב הגדול, הוא שכאשר נוצר שינוי בחיים שלכם, ואתם לא מוכנים לקבל אותו. אתם אומרים, קשה לי מאוד עם השינוי הזה, קשה לי מאוד עם כך שהסתיימה העבודה, או הסתיימה הזוגיות, או חס וחלילה איבדתי מישהו יקר והוא כבר איננו בחיי, או חס וחלילה קרה משהו וקרה משהו לגופי. המשבר מגיע מכך שהאדם מתעקש בצורה מוחלטת להחזיק במשהו שהוא איננו קיים. וכאשר אדם מוכן להחזיק את הקיים ולומר, בסדר, עכשיו, אחרי מה שקרה לי, אני כבר לא עובד בעבודה הזאת, או אינני גר בעיר הזאת, או אינני נמצא בזוגיות הזאת, זאת היא האמת, והמציאות היא קיימת והיא כמו שהיא נראית בעין, ואני חווה אותה מסביבי בצורה מאוד מאוד ברורה ברמה הפיזית, ולכן אני בוחר בה. כאשר אדם עושה את זה, עובר פה תהליך מאוד מאוד ברור של אבל רגשי, ביטוי רגשות שחייב לקרות למען שתהליך השינוי יקרה כמו שצריך והמשבר יעבור בצורה נכונה. זה דבר אחד, ולאחר מכן הכרה במציאות, קבלה שלה והחלטה לחיות איתה. כי האדם שלדוגמה יש לו משבר נוראי ובוא נאמר איבד את היד שלו, בסדר, היה לו מקרה וחס וחלילה איבד את היכולת תפקוד של היד שלו, או הלכה לו היד, נעלמה היד. הכאב בחייו יגיע כל עוד הוא ירחם על עצמו שאין לו יד. הוא יגיד, אין לי יד ואני כבר לא יכול לכתוב ביד הזאת, ואינני יכול לבוא ולגעת, ואני לא יכול לבוא וחושב על כל הדברים שהיה יכול לעשות וכבר לא יכול לעשות אותם, בגלל שאין לו יד, והוא כואב, ומתלונן, וסובל, וכועס על אלוהים, וכועס על האנשים שסביבו, ומרחם על עצמו, וכל התהליך הזה, זה בעצם המתחות של המשבר, כן? ובאותו אדם, בוא נאמר, ויגיד יום אחד ויגיד, הבנתי, אין לי יד. מעכשיו הלאה עליי לחיות ללא היד הזאת. מעכשיו הלאה עליי להיות מאושר ללא היד הזאת. באותו רגע אדם יוצא ממשבר ומתחיל לחזק את עצמו בתוך הקיים. אין לי יד, אין לי מה לבכות יותר, זה לא קיים. אני רוצה לבכות, עדיף שאבכה על כך שאין לי את מה שחשבתי שיש לי, מאשר שאני אמשיך ואחשוב על מה שהיה לי בעבר, או אפנטז שתבוא איזשהו שינוי מהשמיים, כמו שהחברה הזאת שעזבה תבוא ותחזור אליי, או העבודה שהלכה תבוא ויצלצלו ויגידו לי לחזור אליה, כי זה לא קורה. אני מקבל את המציאות, חווה את הכאב, אוסף את האלמנטים שבהם טעיתי וגרמו לטעות וגרמו, אם יש בעיות, זאת אומרת, אם עשיתם טעות, חשוב מאוד להודות ולקבל את הטעות שאותה עשיתם ולהחליט מפה והלאה להשתנות, ואז לאסוף את האנרגיה, לנשום נשימה עמוקה ולהגיד די, מספיק. זאת היא המציאות. אני לא עובד יותר בעבודה הזאת. אני לא נמצא יותר בזוגיות הזאת. אני איבדתי את מה שהיה לי חשוב קודם. ושם תתחיל התפנית. וסורן מבטיח לכם, אלוהים מאוד מאוד אוהבת אנשים שמצליחים לקחת את האחריות בידיים שלהם. כי ברגע שאתם עושים תפנית שכזאת, לוקחים את האחריות, מקבלים מציאות, מביעים רגשות ומתמודדים אל מול החיים עם המציאות החדשה, אז אתם תרגישו את המשמעות של האלוהות החדשה. כי כמו שאדם שחווה חוויה רגשית קשה של אבל ואובדן וסבל ונתקע בפנטזיה וברחמים עצמאים וכו, אז המציאות, הקרמה המהירה, זאת אומרת, הקרמה המהירה, המשמעות שלה, זה המהירות שבה הרגש יוצר מציאות. זאת ההגדרה של קרמה, כן? אז רגש רע בתקופה הנשית הזאת שקורית סביבכם, יוצרת מציאות מאוד מאוד מהירה. זאת אומרת, אדם שסובל ומתקע, לונן, וקשה לו ועצוב לו, והוא לא מוכן לקבל את המציאות ולא מוכן להתמסר אליה בצורה מלאה. המציאות תהיה מלאה בכאב ובתלונה ובקושי.
זאת אומרת, יהיו דברים שיהיו מלאים באלמנטים האלו. ואדם שמחליט לצאת החוצה מתוך זה, על ידי קבלת המציאות וכו, ההרגשה הטובה מתחילה לקרות. ושם תמיד תהיה התפתחות. פתאום תגיע עבודה חדשה, פתאום כלכלית המצב ישתפר, פתאום כמו ניסים. זאת הבטחה. אתם תרגישו בטוב, אלוהים תיתן לכם מתנות. והמתנות יהיו מהירות מאוד. והסורן מבטיח לכם את זאת הבטחה ברורה ומוחלטת במי שכבר עשה את הצעדים האלו, וכבר החליט לפעול אקטיבית ולהניח לדברים מהעבר ולהתמסר להווה וכו, ולפעול בפעולות שגורמות לו להרגיש בטוב, ולהתמודד אל מול הנטייה שלו לשקוע בביצה ולצאת החוצה בכוח לפעמים, ממש בכוח, על ידי עשייה, על ידי יצירה, על ידי נתינה, על ידי אקטיביות, הרגשה הטובה תשתנה. הרבה פעמים אתם חווים חוויה של קושי בבוקר. מאוד יש כאלו שיש להם קושי בוקר ויש כאלו שיש להם קושי ערב. האם זה מתחלק לשני אנשים? אנשים שקמים בבוקר עם חרדת בוקר, זה חצי מהאנשים, ויש חצי אחר שחווה את החרדה הזאת בלילה ולא מצליח לישון. אז מהרבה בחינות לכל אחד יש תפנית אחרת שהוא צריך לעשות בתוך הדבר הזה. אבל אם לאדם יש חרדת בוקר, והוא כל בוקר קם עם חרדה איומה לגבי איך הוא יצליח לעבור את היום, מספיק שהוא יעמוד אל מול המראה, ישטוף את הפנים, יגיד בסדר, עכשיו אני הולך להתמודד אל מול המציאות, אני אצליח כי זה סך הכל יום, ויצא החוצה לעבודה, ינשק את הילדים, יחבק את האישה, או יחבק, זה תלוי מה אותו אדם, ואם אין לו אישה אז הכל בסדר, ואם אין ילדים אז הכל בסדר, פשוט יעמוד ויתחיל את הפעולות ביום יום. האקטיביות היא ממש אחד הגורמים העיקריים לאיזון רגשי. אדם שפועל אקטיבית ישר יחווה יותר טוב, חווה יותר טובה. אנשים שיושבים וחושבים ושואלים את עצמם לאן אלך ולאן אגיע ומה פשר החיים האלו. המחשבה, הנבירה, המחשבה המיותרת היא אחד הגורמים העיקריים לסבל מאוד גדול, להתארכות המשבר. אדם שיודע לוותר רגשות ולא בורח מהם מצד אחד, ומצד שני פועל אקטיבית אל מול אותו חוויה של משבר, האנרגיה שלו מתאספת, ופתאום אחרי 20 דקות, קודם הוא היה במשבר גדול בבוקר, פתאום הוא יחווה חוויה מעולה, חוויה מושלמת של עשייה, של הנאה, של התמסרות, של יצירה, של אקטיביות, והאנרגיה הופכת ונהיה טובה יותר, ופתאום היום משתנה לטוב. אנשים חושבים, אם קמתי בבוקר קשה, כך ייראה לי כל היום. זה ממש לא נכון. שינוי רגשי יכול להפוך בוקר מזוויע לפתאום לחלום וגן עדן עלי אדמות בחצי השני של היום. זה הכל תלוי בכם. הכל תלוי בהאם אתם עושים את המהלך הזה של האקטיביות, של הנתינה, של היצירה, של העשייה וההתמסרות של 100% לקיים, או שאתם תוך כדי הפעולה, והלכתם לעבודה, ואתם מתחילים לעבוד ודואגים, ומפחדים, ולא חושבים על מה אתם עושים. נמצאים 40% נוכחות בעשייה שלכם, זה קורה המון. זה ממש נראה עליכם ביום יום, כאשר אתם לא נמצאים ב-100% בעשייה שלכם. אתם נראים כמו מתים חיים, ממש כך. אנרגטית אתם לא אסופים. אדם שמתמסר לעשייה ב-100% ונהנה מתוך זה, ומפסיק להתלונן על החיים, האנרגיה שלו ממש מתאספת, אנחנו רואים את זה, ואתם גם כמובן מרגישים את זה. האנרגיה מתאספת, ואתם הופכים ונהיים חזקים יותר ויציבים יותר, והרגשה מיד היא טובה, ופתאום יש שמחה, ומתוך השמחה הזאת דברים קורים, דברים נפלאים קורים. זאת היא החלטה שלכם. האם אתם באמת מרשים לעצמכם להיות במשבר, או יוצאים למקום החדש? כמו כל דבר בחיים האלו, ההחלטה והאפשרות לשנות את הסיטואציה נמצאת בידיים שלכם. בתקופת הנשיות, התקופה הזאת שאתם נמצאים בה, יש אחריות מלאה על החיים שלכם אצלכם בידיים. אלוהים לא עוזרת למי שלא עצמאי. זה לא קיים יותר הדבר הזה. אדם שנמצא בבור לא יקבל עזרה. אדם שיוצא מהבור, על ידי הדברים שנאמרו פה עכשיו, יקבל עזרה חד וחלק. אדם שיתמיד לעשות את זה שוב ושוב, ושוב יפעל, ושוב יתמסר, ושוב יעשה, ושוב יבכה כשהוא מרגיש רע, ולא ידחיק את הבכי, כי גם זה חשוב באותה מידה בשביל להרגיש הרגשה מאוזנת, ושוב יבחר להיות מסור לרגע, ושהוא מגיע הביתה, הוא נוכח עם הילדים, ועם המשפחה, ועם הבן זוג או הבת זוג, ונמצא לחלוטין ב-100% בכל רגע קיים. זאת אומרת, מוותר על כל מטרה, על כל ציפייה, על כל דאגה, על כל מחשבה עתידית. זה לא עניינכם.
אלוהים אחראית על העתיד שלכם, לא אתם. הבינו את זה, קבלו את זה. גם ככה אתם לא יודעים מה יקרה. אם אתם מרפים מהעתיד, מתמסרים להווה, לאלוהים יש את היכולת להוביל אתכם בדרך שהיא בחרה לכם, בייעוד שהיא רשמה לכם. אתם כל הזמן מנסים לכתוב את העתיד שלכם. וסורן אמר את זה בעבר ויגיד את זה שוב. כל אדם שמנסה לשלוט על העתיד שלו, מגלה שהעתיד שהוא כותב הוא לא מספיק טוב. כי הוא כל הזמן נמצא במטרה ובציפייה ובדאגה מתוך זה. המטרה זה דאגה, הציפייה זה הרגשה מאוד מאוד לא טובה. לצפות שמשהו יקרה, הבקשה שמשהו ייפתח, שאלוהים תביא מתנה איכשהו. כל האנרגיה הזאת היא אנרגיה שיוצרת חוויה רגשית לא טובה, ובהתאם גורמת למציאות לראות כך. כי רגש הוא זה שיוצר מציאות. כל אלו הם החוקים הבסיסיים שכל אדם חייב לדעת בתקופה הזאת. אבל בוא נחזור לנושא שלמענו התכנסנו פה. משברים, המצב שבו הדברים מתרסקים. דבר כזה קורה, משבר כזה קורה, וזה סורן חשוב לו מאוד לומר, המשברים מיועדים אך ורק למען התקדמות. וזה נכון, כל דבר שקורה בחייכם, לפעמים זה נשמע כמו סתם משפט, אבל זה באמת נכון. כל דבר שקורה בחייכם, כל דבר רע שקורה בחייכם, מיועד על מנת שאתם תלמדו איך להתמודד איתו. אתם באתם אין על החיים האלו בשביל לעבור התנסויות אל מול הפחדים שלכם. רק פה יש לכם את היכולת לעשות את זה. אז לכן אתם נתקלים יום יום באלמנטים שהכי מפחידים אתכם, בסוג האנשים שהכי מפחידים אתכם, בהתקלויות שגורמות לכם להרגיש לא מספיק טובים, בחוויות שגורמות לכם להרגיש מכוערים ולא מאוזנים, ואתם צריכים להתמודד מול זה ולמצוא את הפתרון בכל סיטואציה. וכאשר מגיע משבר גדול, שמגיע פרידה גדולה והתרסקות של מציאות, ופתאום אתם מזהים את עצמכם, מתחילים עוד פעם מההתחלה, פרידה וסיום של עבודה ומחלה קשה. כל משבר כזה יש לו פתרון, והוא פתרון רגשי דבר ראשון. כי אדם שמפחד להתחיל מההתחלה, ובגלל זה מגיע לו עוד פעם הניסיון הזה של התחלה מההתחלה, ושוב הוא חוזר להיות בלבדות, הוא בחר את המהלך הזה בשביל שסוף סוף הוא לא יפחד מהשינוי הזה של להתחיל מההתחלה. ואדם שמפחד מלהיות לבד, ושוב מוצא את עצמו לבד, בגלל זה הוא מוצא את עצמו לבד, בשביל שהוא יוכל להוכיח לעצמו שהוא יודע להתמודד אל מול הלבדות הזאת. ואדם שמוצא את עצמו ללא כלום, גם זה משבר רלוונטי, כי הוא צריך להראות לעצמו שגם מול זה אפשר להתמודד. אלו הם סך הכל חיים. אל תתרגשו מהם כל כך. גם אם החיים יהיו נוראים מתחילתם ועד סופם, בתקופה הזאת אתם תראו שהם עוברים נורא מהר, ואז מה יקרה? מה קרה? אז סיימתם גלגול בחוסר קול, בלבדות מוחלטת. לא קרה כלום. התחלתם, סיימתם אותו, ולא קרה שום דבר. אין לכם יותר מדי מה לחוות חוויה של קושי עם כל זה. אל תפחדו מהרע ביותר. תודה, תודה, תודה. כל הרע הזה שאתם כל כך מפחדים ממנו הוא לא כל כך רע. וסורן חייב לומר לכם שברוב מוחלט מהמקרים הפחדים הכי גדולים שלכם לעולם לא יקרו. לא באתם אין על לחוות חיים של קטסטרופה מההתחלה ועד הסוף. הפחד שלכם גורם למציאות להיראות בהתאם. אבל אם אדם מגיע למצב שהוא כבר איננו מפחד משום דבר, שהוא כבר איננו מפחד מכך שלא יהיה לו שום דבר בכסף, והוא לא מפחד מלבדות, והוא יודע שהוא יודע להתמודד אל מול סיטואציה כזאת, והוא כבר איננו מפחד אפילו מאבל ואובדן של אנשים קרובים, אפילו אדם, זה יכול לקרות, משבר כזה של מוות של אדם קרוב, אתם יכולים להתמודד גם איתו, כי אבל בסופו של דבר זה תהליך רגשי, שאם מבטאים אותו מתחילתו ועד סופו בצורה טוטלית, הוא נגמר מתישהו. אדם שיודע לקבל מציאות ולומר, האדם הזה נפטר והוא לא יראה אותו יותר בחיי, ולא מצפה להרגיש אותו, ולא מצפה לחוות אותו ולראות פתאום את הקיום של האדם שנעלם, אותו אדם שמקבל את המציאות עובר אבל קשה. זאת אומרת, הוא מביע המון בכי, והמון סבל, והמון כאב. ואז האבל שהיה יכול לקרות עכשיו 20 שנה להיות, הוא מתקצר לכמה חודשים. ולאחר שהאבל מתבטא במהירות, בצורה יעילה כל כך וטובה כל כך,
אותו אדם משתחרר מהכאב. וכאשר הוא משתחרר מהכאב, הוא חווה חוויה של איזון, ובחוויית האיזון, שם דווקא הוא יראה את האדם הקרוב שנעלם ממנו בחיים אלו. שם אתם תראו את הקרובים שלכם ותרגישו אותם. וסורן אמר את זה בעבר ויגיד את זה שוב. אדם שעובר אבל מלא על מישהו שנעלם מחייו, זאת אומרת מת, ויודע ועבר את כל המצוקה הרגשית הגדולה שמגיעה עם האבל. חוויית ההימצאות של אותו אדם שנעלם תהיה לרוב הרבה יותר חזקה מאשר כאשר אותו אדם היה בחיים. אז אתם תחוו את האמת הגדולה הזאת, שבעצם משבר האבל הוא משבר שכאשר עוברים אותו, אתם פותחים דלת אל האינסוף, אל החיים שממעבר. אדם שאיננו מפחד מהכאב הגדול שבאבל, ואיננו מפחד מהכאב הגדול של למצוא את עצמו לבד ולהיות עזוב ובודד ומסכן, ואיננו מפחד מהסיכוי שכל חייו גם לא יהיה לו שום דבר, יגלה להפתעתו שהוא מאושר הרבה יותר, שהוא מוקף בחברה בצורה הרבה יותר חזקה וברורה, כי אדם שאיננו מפחד להיות לבד הוא אדם מושך. אדם שלא זקוק לאף אחד בשביל להיות מאושר, הוא הרבה יותר מושך את כל הסביבה שלו, ולכן הוא מוקף כל הזמן באנשים. ואדם שלא מפחד שלא יהיה לו כסף, באמת לא מפחד, ועושה ופועל ואקטיבי, כי זה גורם לו להרגשה טובה, לא למטרת הכסף, אלא זה פשוט, זה קיים, המציאות מביאה לו עבודה והוא מתמסר אליה, ונהנה בה כי אין לו ברירה אלא ליהנות, יגלה שגם כלכלית הדברים יהיו בהתאם. המשברים הגדולים בחייכם נועדו למען כך שאתם תפטרו אותם בגלגול הזה אחד ולתמיד. וכל אחד מכם יכול לזהות איפה המשבר הגדול שעלול לקרות לו בחייו. משבר שאתם מפחדים ממנו באמת יקרה בחייכם אם לא תטפלו בו מלפני כן. החיים מגיעים על מנת שאתם תוכלו להתמודד אל מול משבר. אז אם אדם לא מתמודד עם המשבר מלפני כן, זאת אומרת, מזהה את הפחד, חווה את הפחד בדמיון, בצורה מלאה, יודע איך הוא יתמודד אל מול אותו פחד ועושה תהליך מלפני רגשי, אז אותו אדם יהיה חייב לחוות את המשבר במציאות. יהיה חייב לחוות את המשבר הזה במציאות על מנת שהוא יוכל להגיד, הנה, בגלגול הזה התקדמתי בתחום של המשבר והפחד הכי גדול שלי, שלו שבגללו בכלל באתי לגלגול. ואדם שיודע לעבור תהליך עם משבר מלפני שהוא קורה בחייו, מונע את האפשרות, מונע את האפשרות שהמשבר יקרה בחייו. אל תפחדו להישבר עוד לפני שהדבר יקרה. יש רק דבר אחד שאתם לא יכולים להימנע ממנו, כי זה איזה סוג של חוויה של משבר שכולכם תצטרכו לעבור, וזה האובדן והאבל. כולכם תתמודדו עם מוות של קרובים. כולכם חייבים לעבור את זה. עד כה בתקופה הזאת אנשים לא רצו לגעת באבל. הפחד מלאבד מישהו קרוב. למה? תתכוננו לזה. מי אתם הולכים לאבד בגלגול הזה? את ההורים שלכם, חד וחלק. תתכוננו לזה כבר עכשיו, מה אתם מחכים? תחוו את החוויה, תבינו את האמת הזאת. אני עלול מתישהו עוד 20, 30, 40 שנה לאבד את ההורים. איך אני אחווה? מה אני אעשה? לא מול ההורים. אל תעסקו בזה כל הזמן, אבל מדי פעם שהמצוקה עולה בתוככם, תעצרו שנייה, תבדקו, תשאלו את עצמכם איך אתם תרגישו כאשר הם ילכו. מה תעשו? האם אתם תברחו מהכאב או תתמודדו? תעברו את האבל כבר עכשיו. מה שזה יגרום לכם כבר בחיים האלו, וזה משהו מאוד טוב, זה להיות איתם עד הסוף וכל עוד הם פה, לחוות חוויה מלאה איתם בעודם פה בחיים. אל תפחדו ממהלך כזה. הוא לא יגרום למציאות לקרות מהר יותר, הפוך. הוא יגרום למציאות להידחק יותר ויותר רחוק. זאת הסיבה העיקרית, אנרגטית וקרמטית, לכך שהמין האנושי הולך להאריך את חייו ואת שנותיו בעולם הפיזי. בגלל שאנשים יפסיקו לפחד מהאבל. אם כל המין האנושי יפסיק לפחד מאבל, יהיה כאן תהליכים של מאות שנים של חיים, מאות שנים. הרפואה תגיב לזה ותיצור את הדבר הזה. אבל הסיבה העיקרית האמיתית שכבר לא יהיה פחד. ככל שאנשים יותר מוכנים לפחד הזה ויודעים להתמודד איתו,
החיים עצמם מתארחים, משתקמים, מתאזנים. זאת הדרך לשנות את העולם. אם כמות גדולה של אנשים בעולם לא יפחדו מהסיכוי שלא יהיה להם כסף, והם ידעו להתמודד אל מול המשבר מהסוג הזה, יהיו יותר ויותר אנשים שלא יזדקקו כבר לחוויה של מחסור כלכלי. זה מייצב כלכלה עולמית, דבר כזה. זאת הדרך לשנות את המצב הכלכלי העולמי. וזה גם אומר שבסופו של דבר, אנשים גם אם ידעו להתמודד עם המשבר של הלבדות, הם יהיו ביחד הרבה יותר. כל המטרה האנושית הזאת להרגיש את הביחד תבוא אך ורק מתוך חוויה של אדם שיודע שהוא לא צריך את הביחד, שהוא יהיה מאושר ביחד וגם מבלי. אם יהיו עוד ועוד אנשים כאלו, העולם ייראה הרבה יותר מאוחד. ההרמוניה האנושית תהיה הרבה יותר חזקה. התובנות הרוחניות האלו נועדו לשנות את העולם. כי אי אפשר לשנות את העולם בעזרת מאבקים, ואי אפשר לשנות את העולם בעזרת הפגנות. אפשר לשנות את העולם רק מתוך השינוי הפנימי שאתם צריכים לעשות כל אחד אל מול הפחד שלו. החיים מיועדים לזה. לכן אין לכם מה לקחת אותם יותר מדי ברצינות. אחרי החיים האלו, אחרי המוות, אתם תראו שהכל טוב והכל נשאר, אתם תחזרו הביתה, זה לא הבית שלכם. אתם פה כמה, 120 שנה, 130 במקרה הטוב, לא יקרה יותר, זה לא הרבה מאוד זמן ביחס למיליארדי השנים שאתם נמצאים בין גלגול לגלגול באינסוף. אתם שוכחים את כל הידיעה הזאת, יודעים אותה פה באינטואטיבית, אבל פה בתקופה הזאת אתם תקבלו את המידע בעודכם בחיים. המשברים נועדו לחזק אתכם. שקורה משבר, תנשמו עמוק ותבינו, אתם יכולים להתמודד איתו. תקבלו מציאות, תבכו אותה כמו שהיא, תשתחררו מכל המועקות שאתם חווים ותבחרו להתמודד עם המציאות ב-100%. לעשות, לפעול, ליצור, להיות נוכחים לחלוטין בקיים, ב-100%. ההרגשה תתאזן ואז דלתות ייפתחו ואתם ישר תעלו למדרגה הבאה שבהכרח תהיה חזקה, יפה יותר, מאוזנת יותר מהמדרגה הקודמת. זאתי הבטחה. מצוין. עכשיו סורן רוצה שאתם תשאלו שאלות. כל שאלה שקשורה לפחד ממשבר, זה הזמן. וסורן ישמח במעגל הקטן והאינטימי הזה לענות על הדברים לעומק. לכן, בבקשה לשאול. כן. כן. עדיין אני מרגישה בתוכי הרבה איזושהי אפילו ציניות, כאילו אוקיי, לפעמים יש מצב, אני מרגישה ביום יום שאני נתקלת לפעמים במצב, שאני מרגישה כאילו שאני לא מצליחה לראות את זה משתפר. מה כאילו, לא מצליח זה... להשתפר? בסדר. נגיד, בעיקר בתחום של פחד מפגיעות. כן. פשוט מרגישה שהפחד כל כך גדול, שאם נגיד כשאני פוגשת גבר, אני מצליחה מתוך שעתיים, שתי דקות להיות רגועה, אני מרגישה שעשיתי הישג של החיים, אוקיי? מצוין. אז... אז היא אומרת, הדרך היא כל כך ארוכה, איך אני יכולה להגיע בכלל לניצחון על הפחד הזה? זה מה שהיא אומרת. ואני גם אומרת, אוקיי, אז בינתיים אני אמשיך, נכון, אני בעשייה וכו' וכו'. כן. אבל בינתיים אני אמשיך לסבול מהפחד הזה שוב ושוב ושוב. אני שוב בשבע פעם, אני שוב אהיה לחוצה כל כך שהגבר, מה קורה? רוצה אולי מים? כאילו מה? אז כן, אז זה עולה איזשהו מין מקום פנימי שלא מצליח לראות את זה זז. כאילו לא מצליח לראות. דבר ראשון, כל תנועה קטנה, לא משנה כמה היא קטנה, היא כבר משפרת בצעד מאוד גדול את התהליך. כל עוד היא נמצאת בתנועה זה כבר לטובה. היא לא אמורה לפתור את כל הפחד בבת אחת. ישנם פחדים עצומים. הפחד מפגיעות הוא פחד מאוד גדול. אנשים מפחדים מלהיפגע, מפחדים מלהינטש, מלחוות לבדות, מפחדים מלהיפגע פגיעות פיזית, כל מיני פגיעויות כאלו שמאוד מאוד מחזיק, נמצאות כבר גלגולים בתוכם. תבינו, אם אתם פותרים לדוגמה את פחד הפגיעות אחת ולתמיד, הכוונה היא שבאמת פתרתם אותו אחת ולתמיד. זאת אומרת שבגלגול הקודם
הוא היה וגם גלגול לפני, וגם אם תלכו עשרות אלפי גלגולים אחורה, ויש לכם כאלה, אולי לא בעולם הפיזי הזה, אבל בעולמות שונים, אתם תמיד פחדתם אז מפגיעות. אם תצליחו להתמודד עם פחד מפגיעות בגלגול הנוכחי, תפתרו את הפחד מפה אחת ולתמיד, זה חתיכת סיפור. זה לא כל כך פשוט. זה נכון שיש כאן עבודה לעשות, ולפעמים אם תסתכלו על הדרך ותגידו, איך אני אגיע למצב שאני יכולה להיות מול גבר ולהיות נינוחה לחלוטין? להיות, זה נשמע כמו סיפור אגדה, זה לא יכול לקרות. ברור שאתם לא תוכלו לראות את כל הדרך, איך תסיימו אותה בבת אחת. צעד אחרי צעד, שיטת הווים, וי קטן, היום הצלחתי 2 דקות להיות מול גבר ולהיות מאוזנת. מחר, לחג מגן 3 דקות, 4 דקות. היום הצלחתי לחבק, לגעת בגבר ולהיות מאוזנת. עכשיו נשקתי איתו, עכשיו שכבתי איתו, עכשיו... הצעדים הם קטנים, אבל כל עוד ישנה התקדמות, אתם בכיוון הנכון. אז זה נכון שכמה שיותר גברים, לאדם, לאישה שיש לה פחד מפגיעות מגבר, כמה שהיא תחווה יותר חוויה של התמודדות אל מול אנרגיה גברית, כך היא תתקדם יותר מהר, זה נכון. אז תגידו לי, אבל מה הדילמה? נראה לי. כן. מה שקורה, אוקיי, ברור אומרים, טוב, פחד מפגיעות, אז תיפגעי, אוקיי? כן. אבל זה מה נראה לי ריאלי, כאילו, תמיד זה דילמה בשבילי. נגיד, הכרתי גבר עכשיו. אני עוד לא מכירה אותו, ברור שאני יכולה נורא להתקרב אליו, סיכוי גבוה להיפגע מאוד בשבוע הקרוב, כן? כן. זה אופציה לעשות דבר כזה. השאלה אם זה הדבר הנכון. תמיד זה הדבר הנכון. תמיד, חד וחלק. אתם באתם הנה לעולם להתקדם. אז לא באתם הנה להעביר פגישה עם גבר מבלי שלא יהיה היפתחות רגשית גדולה יותר ולא פגיעות. זה בזבוז של מפגש, זה בזבוז של תהליך. אבל כמה, עד כמה? עד כמה, כמה שאפשר. מה אתם מפחדים כל כך? שהיא תהיה כמה שאפשר שהיא יכולה אל מול אותו גבר פתוחה, נשית מאוזנת ומרוגשת. זה לא אומר שהיא תתחתן איתו. זה לא אומר שום דבר ממעבר. זה גם לא אומר שהוא האחד, ממש לא. זה רק אומר שהיא התקדמה על גבו. התקדמה על גבו ואיתו להתרגשות גדולה יותר, ובעזרת הפגיעות שהולכת להיווצר, לא בגלל שבהכרח היא כל כך התאהבה בו והוא הלך ועזב אותה לבד, אלא בזה שהפגיעות קיימת בתוכה, היא תתבטא רק מתוך זה שהוא לא יהיה נוכח מספיק אפילו. רק מתוך זה שהוא לא יהיה מספיק בשבילה אפילו. הפגיעות תעלה. אז אין שום, אין מה לדאוג, אם הפגיעות תגיע, היא תעבור תהליך, אם הפגיעות היא תהיה חזקה יותר, והיא יודעת את זה. אני פשוט מפחדת יותר מפגיעות פיזית. אם נושא הפגיעות הפיזית, ככל שהיא תחווה חוויה יותר ברורה לכך שאין סיבה לפחד מזה, כי זו תקופה שאין סיבה לחוות חוויה כזאת יותר, כי אם אדם מגיע עם אנרגיה לא קשרה ולא מאוזנת במקום הזה, ועושה מעשה מסוים, הוא ילך לכלא בתקופה הזאת, ויש לה את הכוח לעשות את זה, ויש לה את הכוח לבוא ולעצור את הדברים האלה, והיא גם מוגנת. היא צריכה לחוות חוויות שיעידו על כך שהיא מוגנת. סורן אומר לה שהיא מוגנת, שתעבור חוויות, שתתקדם כמה שנעים לה, ופתאום היא תגלה שהפגיעות הפיזית כבר לא מאיימת עליה כמו פעם. והיא איננה יכולה לדעת מתי הקפיצה הגדולה תקרה. היא יכולה לקרות פתאום, בבת אחת, שתהיה קפיצה גדולה. בסדר ילדה. השינויים, הסימון כאשר הוא נופל, הוא נופל בצורה מאוד מוחלטת ומאוד חזקה. וזה מפתיע הרבה מאוד פעמים עד כמה מהר זה מגיע. בהרבה מקרים מספיק שאתם בוחרים להתמודד אל מול פחד ואל מול משבר מסוים שבחרתם, וכבר ישנה תנועה מאוד מהירה לעבר פתרון. בסדר? בהצלחה, שאלה נפלאה. כן, כן, עוד שאלות. לשאול בבקשה, לא להתבייש. כן. תודה, סורן. בשנה וחצי האחרונות, אני עוברת הרבה שינויים. כן. בעזרת של סורן. כן. שינויים שקשורים בנושא המקצועי, בעיקר. המון, המון, המון אינטנסיביות. המון, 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 במיוחד גם בתקופה האחרונה. שינויים הצלחתי לקבל אותם, כמו המעבר מבריכה הגדולה שהייתה לי לבריכה הקטנה יותר. האינטנסיביות היא מאוד, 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 מאוד רחבה ומאוד, מאוד מהירה. ולפעמים אני מרגישה בלי שליטה, זאת אומרת, קוראים כל כך הרבה דברים, וגם
גם להתמודד בכל כך הרבה מקומות, פתאום אחרי שהחלטתי גם להיפתח, אז פתאום גם יש מלגר כזה שצריך להתמודד איתו. כן. אם זה הפגיעות מינית, והזהות המינית מתחלות, והמון שינויים של... כשלא יכולתי ללמד שחייה, אז גם הזהות המקצועית שלי קצת התערערה והתבלבלה. מי אני? זאת אומרת, הייתה לי טייטל מסוים. והחלטתי לוותר על הטייטל הזה. ולפעמים אני מרגישה בתוך כל זה, סורן אומר להתמודד ולעשות ולא לברוח. לפעמים בא לי להרגיש שבא לי לקחת מפתח לערד, לשים חולצה של מציל וללכת ותעזבו אותי. אני לא צריכה את כל הטלפונים האלה כל היום. כן. לייצר, לעבוד, לעבוד, לעבוד ולהתחיל שוב מההתחלה. התחלתי מההתחלה, איבדתי הכל, נשארתי כן. כלום. פרצו לי גם לבית עכשיו. כן. אז כל הכסף הלך. משבר גדול. משבר גדול, לאבד חברה טובה. כן. כאילו, כל כך הרבה דברים בבת אחת. ואין שליטה על זה גם, כי אי אפשר לשלוט כאילו בכלום. אפשר אבל כן לנסות כאילו לשאלה כזאת גם. אחד, האם אפשר לנסות להאט מעט את הקצב ולבקש מהמיקור, לבקש מהעצמי, מאלוהים. אלוהים תהיתי את הקצב, אני כבר טובה. כן, כאילו רגע. אני הבנתי, אני יודעת שאני צריכה לעשות א' ב' וג', ואני גם שמחה לעשות א' ב' וג'. כן. אבל כאילו בזמן האחרון... זה כבר יותר מדי. זה כבר יותר מדי, אני כבר מרגישה שאני כבר כאילו כבר טובעת, וזה כאילו too much. גם לבדות, גם כל הדברים. והשבוע הציתי כבר הייתה לי גם התמוטטות רגשית. כן. איבדתי אפילו גם את הקול שלי, ו... זה לא הגיע מהתמוטטות רגשית. לא, זה לא היה מזה, אבל... בסדר, כן. אבל... בסדר, סורן מבין את השאלה, סורן מבין את השאלה, ילדה. לפעמים מגיעים השלבים האלו שהכל מתפרק. זה לא לפעמים, זה קורה פעם אחת בחיים. שממש הכל מתפרק. אם זה קורה פעם אחת בחיים ולא נוצל ולא נלמד עד הסוף, זה יקרה עוד פעם בחיים שהכל יתפרק. אבל לכאורה בא בפעם הראשונה איך הכל מתפרק. נפלא. ואנחנו מרימים לחיים בשבילה על זה. טוב מאוד שהגיע למקום הזה. כל אדם בסופו של דבר צריך להתמודד אל מול המשבר הטוטלי הזה. ישנם כאלו שלומדים מזה, וזה אחת ולתמיד, וזה כוח מאוד גדול. וישנם כאלו שלא, ויעברו את זה פעם נוספת. וסורן מבקש ממנה לעשות את זה בטוטליות הפעם, ולהגיע למצב שבו היא עוברת את המשבר הזה ויוצאת מזה בחיים. והיא עושה את זה. סורן מבקש את זה ממנה והיא עושה. עכשיו, האם אלוהים תכין לה עוד הפתעות? זאת לא אלוהים מכינה את ההפתעות, ילדה יקרה. זו היא הכינה את ההפתעות לעצמה. זה הרגש בתוכה שעמד בפנים ואמר, אני רוצה ללמוד איך להתמודד עם אובדן של חברה קרובה. אני רוצה ללמוד איך להתמודד עם אובדן של כל יכולת כלכלית וכל מחסור טוטלי. אני רוצה ללמוד איך להתמודד עם אובדן של זהות עצמית בייעוד לדוגמה. כל הדברים האלו. ואז... פשוט הנשמה אמרה, בגלגול הזה אני רוצה ללמוד את הכל, והנה, לומדת את הכל. אז מי יכולה לבקש להפסיק את הזרם של הצרות? היא יכולה לבקש מעצמה להפסיק את הזרם של הצרות. כן. זאת הבקשה, אם זה יעבוד, אז שתספר לסורן. זה לא יותר מדי פעמים עובד, ילדה. מה שכן, היא עכשיו לומדת איך להתמודד. היא עדיין נושמת. היא מתחזקת. אם לפני כמה ימים איבדה חברה מאוד מאוד טובה, היא נושמת, היא חיה, היא עוברת תהליך מאוד אינטנסיבי, הוא יעבור. היא עובדת. משתדלת, כן, פשוט. היא מצליחה לעשות את זה, היא מתחזקת. לאט לאט התקופה הקשה הזאת תעבור. אם היא תבכה ותפעל, לבכות ולעשות. רגל שמאל, רגל ימין. צעד אחרי צעד. ואז היא תתחיל לראות שהכל בסדר. החיים ימשיכו ובהכרח מצבה יהיה טוב יותר. ממה שהיה קודם. סורן מבטיח. פשוט להמשיך. אם היא תעבור את זה בצורה טובה כמו שהיא כבר עושה, לא יבוא, לא תבוא חוויה כזאת פעם נוספת, ילדה. היא לא תבוא. תודה. בבקשה, ועליה לזכור, אין לה לאן להגיע בחיים האלו. אין לכם לאן להגיע בגלגול הזה. לא באתם הנה בגלגול הזה בשביל להגיע לאנשהו. אין כאן שום כותרת גדולה, הנהגה גדולה, ספר גדול לכתוב, שיר יפה לכתוב. לא צריכים לזכור אתכם בימי ההיסטוריה,
מפה והלאה. זה לא מעניין הדברים האלו. האנשים הנזכרים שעבדו כל חייהם להגיע למשהו בגלגול הזה, אולי הגיעו לאיזושהי כותרת שתחזיק מודעות עולמית אליהם, אולי לאלף שנה, 2,000 שנה, 4,000 שנה, 6 אולי 1,000 שנה, גם זה שטויות, זה עובר מיד גם כך. אז אין כל כך מה להתאמץ להגיע לאנשהו. המטרה היא לחוות איזון רגשי. זה הכל. לסיים גלגול ולהגיד, הייתי כל כך מאושרת בגלגול הזה, שאינני רוצה לעזוב את העולם הפיזי. זה הכל. ואדם שלא מפחד ממשברים, וזה בדיוק מה שיצא מתוך התהליך שהיא עוברת עכשיו, זוכה במודעות הזאת. והיא קרובה לכך מאוד. בבקשה, ילדה, בבקשה. כן. כן, בבקשה. לי יש שתי שאלות, ואני לא יודעת אם זה מתאים. אחד, הבן שלי חווה לפני יומיים, יורידו לו בגן את התחתונים ואת המכנסה, את המכנסה ואת התחתונים, ואני רוצה לדעת מה הוא מרגיש, כי הוא סגר את הכל, הוא לא מדבר על זה. כן. והשאלה השנייה, אפשר לשאול אותה כבר? כן. השאלה השנייה היא... שהם טסים לפגוש את אבא שלהם, אחרי ששלוש שנים הם לא ראו אותו. מה הם ירגישו? מצוין. אני בעצם שואלת שאלות על הילדים שלה. כן. שזה מאוד חשוב ויפה. דבר ראשון, סורן רוצה להגיד, ילדה, שהשאלה שנשאלת זה לא מה הילד הרגיש כאשר קרה המקרה, ולא מה הילדים ירגישו כאשר הם יפגשו את אבא שלהם. השאלה היא איך היא תרגיש ומה היא מרגישה. זה לא קשור למה הם מרגישים, כי האמת היא שאין לכם שום דרך לרפא את הילדים שלכם, אין לכם דרך לחנך את הילדים שלכם, אין לכם שום דרך להשפיע על החיים שלהם, כמו שאין לכם שום דרך להשפיע על אף אחד שנמצא סביבכם. אתם יכולים להשפיע על עצמכם, וכך השינוי קורה גם למי שנמצא סביבכם. כנ"ל אותו סיפור זה הילדים. אתם לא מחנכים את הילדים שלכם. הניחו לפיקציה של החינוך. זה כבר דובר יותר מדי שנים. אתם לא חונכתם על ידי ההורים שלכם, וטוב שכך. לכן גם אתם לא אחראים על הדבר הזה. אתם אחראים על להיות מאוזנים רגשית מולם. עכשיו, היא נמצאת מול ילד שחווה חוויה ממש לא פשוטה. מה היא צריכה לעשות בשביל להתאזן רגשית? מה הדבר שהיא צריכה לעשות בשביל לחוות חוויה מאוזנת? האם היא צריכה לבוא לדבר עם המטפלת? האם היא צריכה לבוא לדבר עם הילד? האם היא מרגישה שהיא לא יכולה לתת לילד לזרוק את הדברים וכן לעלות את הנושא עוד פעם או עוד פעמיים? עליה להיות רגישה מאוד לחוויה הרגשית שלה. מה הפחד שלה? האם הילד שלה קיבל מכה רגשית חזקה מדי והוא לא יצא מזה בחיים? האם זה הפחד שלה? עליה לפתור את הפחד הזה. מה היא יכולה לעשות בשביל לפתור את הפחד הזה? האם עליה לקבל את זה שהילד יהיה פגוע מפה והלאה? זה לא המצב. אבל אלו החרדות שנמצאות בתוכה. היא חייבת לעבור איתם תהליך. לעבור התמודדות רגשית אל מול מה יכול לקרות. הפחד שלה הוא המצב הרגשי של הילד כמו כל הורה. מה אם הילד שלי דפוק בגלל שאני הייתי אמא לא מספיק טובה? הפחד הגדול הזה של מה אם הילד שלי באמת לא בריא בגלל שאני אינני מספיק טוב. אז הנה אתם סביבכם, כאן אנשים, בני אדם, ההורים שלכם לא היו מספיק טובים. מבטיח לכם את זה, סורן מכיר את הסיטואציות. אתם שייכים להורים מדור אחר, הם לא היו מספיק טובים, אם בכלל הם היו, ישנם כאלה שבכלל לא היו. אתם די בסדר. אתם יושבים פה, קשובים למודעות רוחנית, עושים עבודות יומיומיות, משתפרים, מתאזנים, עברתם חוויות מאוד לא פשוטות בחיים, אתם עדיין בני אדם. אל תדאגו כל כך. חוויה רגשית כזאת, כמו שעובר ילד, היא חוויה שאפשר לתת לה את המקום ואת הזמן הנכון לעבור תהליך של ניקיון ותיקון. זה דבר שאתם צריכים להוביל על ידי האיזון הרגשי שלכם, אם אתם לא מדחיקים את זה, כן מדברים על זה בעדינות, מאפשרים לדברים לעבור, אז בזמן הנכון ובמקום הנכון, הדברים גם ייפתרו בזמן הנכון ובמקום הנכון. אז אם אתם לוחצים על הנקודה הכואבת באותו ילד, ואתם רואים שהילד לא מגיב, תרפו. התנהלות מדויקת אל מול הסיטואציה. כל עוד נעים לכם, אתם במקום הנכון.
אם לא נעים לכם, אתם מדחיקים משהו, או פועלים יותר מדי במקום. לכן עליה להרפות. וכאן סוגן אומר לה, ספציפית בנושא הזה, הילד בסדר גמור. זה מה שאני מרגישה. אין לו קרמה עדיין, הוא תחת הקרמה שלה, הוא קטן מאוד. זה קרוב הסיכויים שהוא אפילו לא יזכור את הנושא הזה, זה לא השפיע עליו עד כדי כך. ילדה, אפשר להירגע. ועכשיו השאלה השנייה, ממה היא מפחדת במפגש של הילדים אל מול האבא שלהם? האם היא מפחדת שהילדים כל כך יאהבו את האבא וישכחו אותה? האם זה פחד שקיים? האם היא מפחדת שהילדים יראו ויפגעו פגיעות גדולה ויחזרו הביתה ויגידו, אמא, האבא הוא פשוט מפלצת? האם זה הפחד שלה? כל פחד יש לו פתרון. הפחד בכך שהילדים לא יאהבו אותה ויאהבו רק את אבא, הוא בכך שהיא תרפה מהסיכוי שהילדים יאהבו אותה, וזה כל הורה צריך לעשות. הורה יכול להיות הורה מאוזן, רק אם הוא מוותר על הסיכוי שהילדים יאהבו אותו. שהוא שם במקום האחרון את המטרה שהילדים יאהבו אותו. זאת הבעיה הבסיסית בהורות. שהורה רוצה שהילדים יאהבו אותו. כשהורה מקבל את המציאות שהילדים לא אוהבים אותו, והוא פה למענם כי הוא אוהב אותם ותמיד יאהב אותם ותמיד יעשה הכל למענם. ותמיד, אבל הוא לא צריך את האהבה שלהם, שהם יסנאו אותו כל חייהם. אותו רגע שהורה משלים עם הנושא הזה, הוא הופך להיות הורה טוב. כי הוא לא זקוק לאהבה והוא לא פועל למען כך שיאהבו אותו הילדים. ולכן הוא מאוזן והילדים ישר אוהבים אותו כי הוא לא זקוק יותר לאהבה. אז זה הפתרון מהצד הזה. הפתרון של האבא שלא טוב. ומה יקרה מזה שאבא לא טוב? ילדים צריכים דוגמה אנרגטית מאוזנת אחת בלבד בשביל לצאת מאוזנים. אבא ואמא זה לא דבר הכרחי בכל כך. זה לא בהכרח נכון. אמא מאוזנת? הילדים יהיו מאוזנים. אבא מאוזן, ילדים יהיו מאוזנים. אבא ואמא מאוזנים יפלא, הילדים יהיו מאוזנים גם כן. והאמא פה מאוזנת מאוד. אוקיי, תודה. בבקשה, ילדה בהצלחה. כן, כן, כן. גם קשורה לנושא חינוך, אבל לא כהורים, אבל כעובד. עובדת בחינוך. ועכשיו אני עובד גם בחינוך, בחינוך מיוחד, חינוך רגיל. כן. גם מבוגרים, גם ילדים, ובמיוחד גיל הרך. אז אני רואה שכעובד וכעובדים, שנראה עובדים, הרבה קשיים, הרבה פעמים להגיע לילדים. אני רואה ילדים שנולדו יותר עצמאים ומפותחים אין מה לחניך. אבל האלה שצריכים את העזרתנו, אני חושבת, אולי גם לא צריכים, אז זו שאלה. הרבה פעמים אני מרגישה ורואה גם שאנחנו לא מגיעים להם. כי התנאים גם לא תמיד הם נראים לי מספר גדול ילדים וצוות קטן. כן. ומסתובבת בהרבה גנים. כן. ואני שואל, יש גנים שכן מגיעים ויש גנים שלא. כן. אז אני רואה פגיעות. ילדים שהם אולי צריכים מענה ולא מקבלים מיד. כן. יקבלו, לא יקבלו. זה עושה לי הרבה שאלות ומה המצבנו, כאילו... כן, מה עושה? מה אפשר לעשות? כן, סורן מבין. אז דבר ראשון, סורן חייב להגיד שסורן מעריך מאוד את כל האנשים שעובדים עם הילדים גננות, גננות. באמת, אם הדברים היו בתיקון, מתוקנים, אז סדר החשיבות בעולם היה אלוהים בעצמה, רופא, רופאים למיניהם, וגננות מיד אחר כך. ולאחר מכן מורים. וזה כמה צעדים כלפי מטה. זה הסדר של החשיבות, באמת, אין ספק לגבי זה. מתוך הצרכים הרגשיים של אחוזים גדולים בעולם. הלוואי שהדברים האלו יגיעו יום אחד. גננות צריכות להיות מאוד עשירות. מאוד עשירות בכסף, כי זו עבודה כנראה חשובה ביותר בתחום החינוך. כי הילדים באמת נמצאים תחת חסותכם מהרבה בחינות, ויותר מזה, ילדים גדולים יותר, כבר לא מושפעים גם כך מהמורים שלהם. מעטים המקרים שילד גדל וזוכר מורה כלשהו. לא בגלל שמורים לא היו טובים, אלא פשוט כי הילד כבר מתפתח לבד. גננות זה חשוב, בלי ספק זה חשוב. אתן לא יכולות לשתות על כל מה שקורה, זה נכון. אתן יכולות להרגיש בנוח עם מה שקורה. זאת אומרת שאם אתם מרגישות שיש ילד שאתם חוות חוויה של חוסר איזון בגלל שהוא נמצא במקום כזה ואתם לא עשיתם משהו, תוודאו שאתם עושות. אומרות, מסמנות, מדברות. שמות דגש על הילד הזה כי אתם מזהות בו משהו בעייתי. מעבירות על הנושא מסוים, לא מדחיקות, זה הכל.
כל עוד אתם עושות פעולה שגורמת לכם להרגיש איזון, עשיתם את שלכם. אם לא עשיתם פעולה שגורמת לכם להרגיש איזון, אתם מתעלמות ממשהו או עושות משהו מיותר. לכן, דיוק רגשי גם במקום הזה יביא להרמוניה כללית גם בגן עצמו, וגם לחוויה של איזון בילד עצמו שנשב ויגרום לתהליכים להיפטר. אתן כגננות צריכות להיות מאוזנות בבחירה שלכן, בפעולה שלכן, להרגיש שעשיתן כל מה שיכולתן בשביל להרגיש איזון. זה הכל. ברור. בהצלחה, בהצלחה, נפלא. כן. יש לי שאלה. כן. אני לא יודעת בדיוק איך לשאול אותה. לשאול, סורן מאמין שיבין. זה רץ לי בעוד. אני עברתי פרידה לפני חודש וחצי. כן. ואני מתמודדת עם זה. גם מבחינת הבעה רגשית, גם במה שצריך לעשות ביום יום. אבל אני מרגישה לפעמים שעכשיו שעברתי לשלב יותר עמוק בפרידה, מה הכוונה שלב יותר? אני מרגישה שעד עכשיו, כאילו, חודש, זה היה כזה פרידה יותר שטחית. עכשיו הגעתי למקום יותר עמוק, אני מרגישה, שאני מתמודדת איתו. או פחד, או כאב יותר עמוק. אז עכשיו אני מרגישה ש... זאת אומרת, יש איזשהו רובד מסוים בתוכי שקשה לו לה... גם אם אני מחליטה בראש שכן... הקשר הסתיים. שהקשר יסתיים. כן, זה אני מקבלת, אבל כן. מצד שני יש, אני מרגישה שאני צריכה עוד קצת זמן, זאת אומרת, לעכל את זה. כן. ולעכל את זה בקצב שלי. אז זה לא שאני לא מתמודדת עם זה לפי מה שצריך, אבל אני צריכה עוד קצת זמן לעכל את זה, אז אני לא יודעת איך לשאול את השאלה, פשוט, זאת אומרת, יש לי סוג של התנגדות מסוימת, אז... לכמות הזמן שהיא צריכה? אולי, כן. Mm-hmm. אולי אני... מרגישה שזה מבזבז את הזמן? לא הבנתי מסתימה. שהזמן שהיא צריכה הוא ארוך מדי לטעמה? אני לא יודעת, אני... אני פשוט מרגישה שלפעמים אני מחליטה, נגיד, להתמודד עם סיטואציה חדשה בהיבט הזה, ויש איזשהו מקום בתוכי שהוא מתנגד לזה, ואני לא יודעת איך... זה לא כל כולי, כאילו, כאילו שהגוף שלי מתנגד למשהו. יש לי החלטה מסוימת, אני הולכת בכיוון. מצוין, אסורה נבין את השאלה. אין בזה שום קשר לזמנים. היא שואלת את השאלה, איך להתמודד אל מול הקושי שהגוף מפגין, או החוויה בלתי נשלטת שמופגנת אל מול הפרידה הזאת. זאת אומרת, יש כאן איזו התנגדות לדבר הזה. מצוין, טוב מאוד. זו שאלה טובה מאוד, גם רלוונטית מאוד לעוד כמה אנשים שיושבים במעגל הזה. אז דבר ראשון, הגוף שלכם מפחד רק מדבר אחד. הוא מפחד מהלבדות. הוא מפחד לחוות את עצמו במציאות של לבד. לכן, קשה לו מאוד עם האמרה, הגבר הזה או האישה הזאת לעולם לא יהיו שלי. לנצח לא יהיו שלי. האמרה הזאת כוללת בתוכה את כל האמת. כי אם נפרדתם ממישהו בגלגול הזה, זה אומר שלנצח אתם לא תהיו ביחד. הוא לא האדם. וזה משאיר אותה, ונשים אחרות וגם גברים, שמקבלים חוויה שכזאת בלבדות עצומה. הגוף מת מפחד מהלבדות. חוויית הלבדות היא איומה ונוראה, היא מלאה בפחדים, בחששות גדולים שלנצח תהיו לבד. ואם אתם מרגישים רגש קשה, אז לנצח יהיה. כמות הרגשות, המטען הרגשי הוא מאוד מאוד גדול. והגוף שלה, שמטרתו הוא להעביר את הרגש של המטען הזה, אומר, רגע, אני לא יוכל להתמודד עם זה, זה גדול עליי. אני אתמוטט. הלבדות תגרום לי להתמוטטות. ממה הגוף מפחד? הגוף מפחד מלבדות שתגרום להתמוטטות. פחד קונקרטי. מה עליכם לעשות? להוכיח לעצמכם שלבדות לא תגרום לכם להתמוטטות. והדרך היחידה לעשות את זאת זה להודות בכך שנגמר הסיפור. לוודא טוב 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 שהיא אומרת לעצמה את המשפט, זה נגמר לנצח נצחים.
את רוצה לבכות, תבכי, אבל אני כבר לא מניחה לגוף שלי להתנגד לזה, כי אני לבד ואני מעדיפה להיות לבד לחלוטין עכשיו, ולהוכיח לעצמי שלמרות שיש גלים רגשיים עצומים, וצונמי רגשי שנכנס כל יום ויוצא, וקטסטרופה, אני מצליחה להתמודד, לסדר את הבית, לנקות אותו, ללכת לעבודה, להיפגש עם חברים וחברות, ואפילו לצאת לפגוש גברים חדשים. במקביל לקטסטרופה הרגשית. הרבה מאוד נשים צריכות לזהות בדיוק את זה, שהן מצליחות להתמודד עם המציאות בזמן הקטסטרופה הרגשית. אז זהו, שיש לי דווקא הרבה... זאת אומרת, יש לי כבר איזו פגישה עם איזה בחור חדש. מצוין. אני מרגישה שאני לא מוכנה לזה, זה עוד... בגלל שהיא לא ביטאה את הרגשות. אני מבטאת. לא מספיק. אני מבטאת הרבה. אז לא מספיק, ינה. אם אתן מרגישות שזה לא... אתם לא מוכנות כבר לצעד הבא, זה אומר שלא ביטאתם מספיק. מה היא צריכה לעשות? כל יום, 20 פעם ביום לחזור למשפט, הוא לנצח לא יהיה איתי. הוא עכשיו שוכב עם אישה אחרת. לא משנה אם זה נכון או לא נכון. להגיד את זה, להכאיב לעצמכם בהחלטה ובמודעות, שכל הכאב יעבור 8-10 פעמים ביום של בכי קטסטרופלי, ניגוב של האף וחזרה לעשייה. אז אתם תראו איך אבל שיכל היה להפוך להיות 4 שנים, ויש נשים שעברו 10 שנים אבל על בחור שהיה איתם חודשיים אפילו. בגלל שהם עצרו את ונדבקו בפנטזיה, ולא, הוא יחזור, הוא יבין, לא, זה עדיין לא הזמן, אולי כן יקרה פה שינוי, כל מיני מילים, תקוות שווה חור. אם אתם תהיו החלטיות עם עצמכם, תהליך של שנים יעבור בשבועות, אז יכול להיות שבאמת עכשיו היא לא מוכנה לפגוש גבר אחר, אבל זה רק בגלל שהיא לא נתנה לרגשות לעבור עד הסוף. מספיק שהיא תיתן לזה פעם, פעמיים. יכול להיות שהיא תרגיש שהיא מאוד מוכנה לצאת לפגישה הזאת. ברור, ינה. תהיו אמיצים, תהיו אמיצים אל מול המציאות, המשבר יעבור במהירות עצומה. הכאב יהיה עצום. הוא יהיה גדול בדיוק כמו הכאב שהיה אמור לעבור ב10 שנים, אבל הוא יקרה בכמה שבועות. זה מרגיש לכם נורא, כי איך אפשר להעביר כל כך הרבה אינפורמציה רגשית בכמה שבועות? אפשר ואפשר. אתם בנויים לכך ועוד איך. בשביל זה אתם פה. צורה מבטיח לה, היא תצליח, היא בנויה לזה. לתת לעצמה להקיא את הרגשות. להקיא את הרגשות. לגברים, לכם הרבה יותר קל. יש לכם הרבה פחות רגש להעביר דרככם. כן, כן, בבקשה. רגע, רגע, הייתה שאלה פה. כן, כן, ילדה. מחפשת בתוכי את האש, את המוטיבציה. אני, יש לי שיחה עם הלבדות, אנחנו מאוד נבדדות. אני מרגישה עדיין שהאש הפנימית נדלקת מול, מול גבר, מול אהבה, מול רגש, אולי גם, אני לא יודעת כבר. ואני כל כך, לפחות בחוויה שלי, כל כך ויתרתי ושחררתי רצון לשליטה עשיתי עבודה ענקית, כבר 10 שנים. ועדיין, אני כאילו רק התחלתי. מה? לא יודעת איך לשאול את השאלה. מה היא רק התחילה? אני רוצה להיות עם מוטיבציה. אני רוצה להיות עם שמחה. עם שמחה בחיים? בחיים, בבפנים. אין לי פחד מלבדות. אין לי פחד מאין כסף. אין לי, אני מרגישה בשפע. אז ממה הפחד שלה? הפגיעות. מה? הפגיעות. הפגיעות ממה? ממה היא יכולה להיפגע? אז ממה היא מפחדת? אז ממה היא מפחדת? אם היא כבר נפגעה מהכל, זה יכול להיות שאומר שהיא צודקת, כן? סורן לא אומר שהיא לא צודקת. אם היא נפגעה מהכל, אז למה היא לא בוחרת בחיים בסערה? זו השאלה. מצוין. שאלה נפלאה. למה היא לא בוחרת בחיים בסערה אם היא כבר נפגעה מהכל? זה אומר שהיא לא נפגעה מהכל. זה אומר שכנראה היא צריכה לעבור עוד חוויה של פגיעות והיא נמנעת ממנה. היא מפחדת מחוויה. צורן מסכים איתה שהיא באמת חוותה פגיעות מספקת בשביל שהיא לא תצטרך לפחד אי פעם יותר מפגיעות. מסכים איתה לחלוטין. היא צריכה להוכיח את זה לעצמה. עוד פעם אחת להיפגע. עוד פעם אחת לחוות חוויה. הכיף.
ממש כך, ממש כך, זה סך הכל חיים. בוא נראה עד כמה היא כבר יש לה את הכוחות להתמודד אל מזה. אז כשאדם מעוקר... אני גם מוכנה לזה, אני רק אומרת, אולי אני גם חוסמת את זה. לא, ממש לא. היא חוסמת את זה לחלוטין רק בתוך הפחד של מה יקרה כאשר היא תחווה את החוויה הזאת, וכן תבוא פגיעות, בוא נגיד, ויבוא גבר, וכן נדחה, וכן תהיה פגיעה, אז איך היא תתמודד? היא יודעת איך להתמודד. צורה מבטיח לה שהיא יודעת, הגוף שלה כבר יודע איך לחוות את זה. יש פה נשים שעדיין לא יודעות. יש פה נשים שבתהליך היא כבר חוותה את זה. בוא ניתן איזה עוד סיכוי, עוד פעם אחת. אם לא הגיעה זוגיות בחייכם, בצורה מלאה זה אומר חד וחלק שלא נפגעתם מספיק. אם לא הגיע שפע בחייכם, זה אומר שגם בתחום הזה לא נפגעתם מספיק. תיפגעו עוד פעם אחת. זה התרגיל בחיים האלו, בשביל זה באתם. אז הגיע הזמן לבחור בחיים בסערה, מתוך ידיעה שלא משנה כמה רע יקרה, היא יודעת כבר להתמודד עם זה. בסדר? בהצלחה, בהצלחה, זה רק תנועה קטנה קדימה. ופגיעות תבוא, בביטחון, שתכיל את העובדה הזאת, טוב? היא יוצאת החוצה בשביל להיפגע עוד פעם, לחטוף את הסתירה ולומר, אה, זכס לא היה כל כך נורא. וזה בדיוק מה שהיא תגיד. מצוין, תודה רבה, ילדה. כן, כן. כן, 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 אז כן, קודם כל, כן. יש חברה יקרה מאוד שמשיכה בדרכה, ואני מרגישה שבתהליך העבר אני פחות או יותר בסדר. אני די על הרגליים ביחסיות למה שהייתי מצפה לעצמי, חושבת. גם רוצה לדעת אם אני לא עושה שם איזושהי עבודה בעיניים על עצמי, שיש משהו שאני לא נותנת לו מקום. וגם יש פשוט אהבה עצומה שאני מרגישה וחובה, מה עושה עם הבנק הזה שנשאר אל אותו אדם? אל אותו אדם? הוא לא הלך לשום מקום, הוא סך הכל לא בגוף. כן, אבל בא לחבק, בא לעטוף. אז שפשוט תחבק ותעטוף את האנרגיה. גם היא יכולה לעשות את זה מבלי מגע פיזי ישיר אל אותו אדם. שתחבק, תעטוף את האנרגיה, זה בדיוק מה שהיא צריכה לעשות, ואז היא תראה איפה הרגש שעדיין לא התבטא, יבוא והתבטא. יש עוד מה לבטא שם, ילדה, זה לא נגמר. הדרך היא לחבק ולאהוב, שתביע את האהבה, ואז נראה מה היא פתח. טוב? מצוין. שאלה נפלאה, נפלאה. כן. בהמשך לשאלה של אדל. כן. אני הרבה על העניין של האינטנסיביות הפיזית, הרגשית, אני אתמוטט על זה. אז... אני גם מתמודדת עם זה, ויש לי כאילו אני אנסה לצמצם את זה לשתי שאלות. אחת, שאני מרגישה הרבה פעמים שאני חוסמת את הרגש בגלל האינטנסיביות הפיזית. אני מרגישה שאני הולכת להקיא, אוקיי, די רגש. אבל רוצה, אז מה יקרה, אני אקיא, ביג דיל, אוקיי? אבל לא משנה, וזה קורה לי כל יום הדברים האלה. דבר אחד, דבר שני, אני שואלת עצמי מבחינת התפקוד וכל זה. בסדר, אני מתפקדת, אבל לפעמים אני אומרת, אולי זה כבר יותר... אולי אני צריכה עוד עזרה. כאילו, נגיד, אוקיי, אז אני מתפקדת. זוכחתי לעצמי, אין בעיה, נשען שעתיים, ארבע שעות, נקום. נאכל ארוחה אחת, נשרוד. כן. וכולי וכולי וכולי. נשען בחדר מלוכלך, לא קרה שום אסון. וכולי וכולי. אבל קצת הגעתי עכשיו, ואני מניחה שזה הולך להשתפר. לאט לאט, כן. אבל אולי לפעמים מגיעה הנקודה שבה אני יכולה להגיד, החדר מלוכלך, אולי אני אלך לבכות למישהו והוא יעזור לי? היא שואלת האם לבקש עזרה? אני לא יודעת אם יש לי אופציה בכלל, אבל לפעמים זה מין מרגיש כמו... מה, שיבוא חבר וינקה את החדר? לא נשמע סביר. לא, שתנסה ותראה, מה הבעיה? כמו שהיא צריכה לאפשר לעצמה לנסות ולהקיא כל פעם, ולהתחיל ללמוד איך להקיא בצורה טובה ויעילה, ולא לפחד מההקאה עצמה. הכוונה היא הקהה רגשית, כן? אז לאפשר לדבר הזה לקרות יותר ויותר בצורת תחופה, ואז היא תלמד שהיא יכולה להתמודד עם זה, שתנסה גם לבקש עזרה מחבר. זה כבר צעד מעניין קדימה, בוא נראה מה היא תגלה מזה. אתם כל כך מפחדים מהחיים? מה אתם כל כך מפחדים? שתשאל, שתבדוק, שתנסה פעם אחת ותלמד מטעויות. אם יבוא החבר ויצחק עליה, אני לא מנקה לך את החדר, אולי זה סימן מהיקום, שהיא צריכה לנקות בעצמה את החדר, או שהיא צריכה לשלם למישהו. נכון, לשלם למישהו, זה משלם. נכון, אז יכול להיות שהיא תגיע למסקנה הזאת. לא משנה. זה כבר פוגש את הפחד הכלכלי, שנייה. אז בכלל טוב, אם תחשוב.
שתנקה את החדר ותישאר ללא דבר. בסדר? תנקה את החדר כל כך הרבה שלא יישאר לגרוש אפילו. לא יקרה שום דבר. אבל אז מה אני אוכל? מה היא תאכל? שתלך לרחוב ותבקש ממאפיות את הלחם מאתמול. האמת שהם נותנים. נכון. לא לדאוג, בסדר, היא תהיה בסדר. שתלך לחבר והוא יכין לסנדוויץ' עם גבינה צהובה. טוב, הכל יהיה בסדר, יהודה. אני רוצה... כן, כן. זו שאלה שעלתה לי ככה אתמול בלילה ואמרתי, אני אשאל אותה היום, לא אשאל, זה קשור, לא משנה. כן. אני ככה עובדת עם הרבה, בעיקר עם נערים. ואני פוגשת הרבה חוסר ביטחון. וזה משהו שאני לא יודעת כאילו... מאיפה זה מגיע? מה זה החוסר? מאיפה זה בא? מאיפה זה בא חוסר ביטחון? נפלא, נפלא. כן, אין ספק שהדור של הנערים עכשיו מתמודד אל מול חוסר ביטחון מאוד מאוד גדול. וחוסר ביטחון זה בכך שלא יאהבו אותם. פשוט ההגשה שאולי לא יהיה. כמובן שזה גם היה בגיל שלכם, גם אתם הייתם חסרי ביטחון. אבל אפשר לומר שהילדים של היום חווים אינטנסיביות רגשית הרבה יותר גדולה בשנים הראשונות לחייהם, כי הם מיועדים לעבור תיקונים כבר בתחילת שנות ה-20 ולא בסוף, בתחילת שנות ה-30 כמוכם. זאת אומרת, יש כבר התקדמות בזמן ההתפתחות הרוחנית שקורית, והילדים לכן פועלים הרבה יותר בקיצוניות אל מול הנושא הזה של הלבדות שהם מרגישים. הפחד מלהיות לבד, הפחד מלא להיות נאהבים וכו'. הדבר הטוב ביותר זה להיות עצמאים ומאוזנים מולם, כן? ומי שבא ושואל שאלה לתת תשובה, לומר לאותו ילד, אין לך מה לרצות שכולם יאהבו אותך. זה לא משנה אם אוהבים אותך או לא. מה שחשוב זה שתהנה אתה עצמך בלבדות ובעשייה. ויותר מכך, האנשים הכי נאהבים בסופו של דבר הם האנשים שלא דורשים מאף אחד לאהוב אותם, לתת להם הוכחות ודוגמאות לכך. ילדים יכולים להבין את כל זה. ולעשות תהליך רוחני של ויתור על הציפייה להיות נאהבים כבר בשנות העשרה שלהם. דור נפלא נמצא עכשיו אצלכם. גם הדורות שלפני זה פשוט תקופה נפלאה. נשמות מאוד מפותחות עכשיו מגיעות לעולם הפיזי. ברור מה שסורה לנו? כן, מעולה. מצוין. כן, בבקשה. שאלות אחרונות. כבר שאלות אחרונות. השעה ו-23 דקות. כן, בבקשה. יש משבר בתחום של העיסוק או הייעוד ויש לי איזשהו עיסוק שבהתחלה ריגש ואני אהבתי ועדיין חלקים גדולים מתוכו אני אוהב. וזה עיסוק שבעיקר מלא מקום היום של פרנסה ושל הצלחה ושל מילוי ממקום של הצלחה שבסוף אני נשאר מזה ריק. אנרגטית ו... אנרגטית, פיזית, נפשית. ואני מרגיש שיש איזשהו דבר שמבקש שאני אתן לו מקום ומצד שני כל מקום שאני מרגיש שאני משחרר או ישחרר. מצד שני גם בתוך העיסוק יש כאילו המון פוטנציאל שבתוכו הייעוד אולי יכול להתגשם. כן. אבל כל הזמן התחושה שאני הולך ליד. כן, כן. ואז זה ממש משבר שאני תוהה אם אני יכול לעשות את השינוי. זאת אומרת, להגיד, אוקיי, אני מתחיל להכניס דברים חדשים ומוציא דברים ישנים, אבל שזה בכלל לא בידיי, ולהמשיך להעמיק בעשייה ו... שאלה נפלאה, שאלה נפלאה. דבר ראשון, שינויים קורים לבד. כל שינוי בחייו... משמעותי ונכון קרה לבד, וכך גם יקרה השינוי הבא. אם הוא מרגיש שיש עוד מקום להתמסר וללמוד שם את עצמו יותר, עדיף שיעשה את זה. כי מה שאומר הדבר, שהמקום שהוא נמצא בו עכשיו, עם העצמאות שלו, עם ההתמסרות המלאה לעשייה שלו, המקום שבו הוא רואה עכשיו חומה מולו, והוא איננו יודע אם הוא רוצה לעבור אותה בכלל, כי יכול להיות שהוא יאבד את עצמו לחלוטין שם בפנים, המקום הזה יגיע גם בעיסוק הבא. הדילמה הרגשית שמולה הוא מתמודד תבוא, בפעם הבאה גם כן, הוא חייב לפתור אותה. את אותה שאלה, האם אני יכול להתרחב התרחבות גדולה יותר, ולהרגיש נעים יותר בתוך ההתרחבות הזאת? האם זאת אופציה בכלל? שואל את הגבריות שלו כאן בפנים, בתוכו. הוא חייב לפתור את השאלה הזאת. באמת שזאת תהיה טעות, להחליט החלטה לצאת ממסלול לפני שהוא פותר את השאלה הזאת. לא הבנתי את השאלה שאתה... השאלה שנשאלת זה האם הוא יכול לקחת על עצמו אחריות גדולה יותר ולהרגיש שלווה שם.
הנאה אמיתית, רוגע גדול. האם זה יכול לקרות? שפע כלכלי שיגדל אפילו עוד יותר. האם זה יכול לקרות? בוא נבדוק. מה כבר יש לו להפסיד? זה כבר קורה גם כך, המציאות, היקום מוביל אותו לכדי זה. בוא נתמסר עד הסוף. הסיבה שהוא תשוש, פיזית, רגשית, אנרגטית, זה לא בגלל שהעבודה גורמת לו לתשישות פיזית, רגשית ואנרגטית, זה בגלל שהוא לא בוחר בה. זה בגלל שהוא עובד בה 60% אנרגיה בנוכחות, ולא ב-100%. הוא עושה 100%, אבל 40% מטיילים בחלומות בהקיץ. רגע, הייעוד שלו יגיע כבר למקום שבו הוא יוכל ליצור את היצירה שלו, גם בהמשך לא לדאוג. אם זה מה שצריך לבוא, בוא ניתן לאלוהים להפליט. כרגע יש צעד קדימה לעשות, התמסרות מלאה יותר לעשות. למה לא? בוא נהנה מזה גם כן. בוא נתמסר עד הסוף לעשייה. אם נגלה שזה מספיק, הגעתי לסוף, הגעתי למקום הזה, הרגשתי שלווה, תודה רבה, להתראות, הוא ידע את זה. כשיש סימן שאלה לגבי משבצת, ברוב המקרים זה אומר להתמסר אליה עד הסוף, עד שהסימן שאלה ייפטר. אם זה בזוגיות, אם זה בייעוד, או בכל תחום אחר. ייפטר מעצמו. כן, כמו תמיד. לכן, להתמסר פנימה, ולמצוא את השלווה שם בפנים. אז זה אומר שאולי יהיה לו עוד עובד אחד שהוא יעשה, שיוביל את הדברים. וזה אומר שהוא ייקח אולי פרויקטים יותר גדולים. וזה אומר שהוא יעשה עוד ועוד, והוא ירגיש שלווה עם זה גם, ולא ירגיש אשמה על כך שהוא לוקח כסף, ולא ירגיש אשמה על כך שהוא... כל המקומות שצריכים להיפטר, שיפטרו שם בפנים, ירגיש שלווה ואיזון, עשה את שלו, תודה רבה, אני חוזר לעיסוקים הבאים. אם היא הגיעה לזה, או לא, אולי ייפתח משהו חדש, אולי הוא פתאום יהיה ראש ממשלה אחר כך. מי יודע לאן זה יתרחב? אלוהים תחליט, לא הוא. להתמסר לקיים, לפתור את הקיים, והמציאות כבר תוביל לדלת הבאה. הדלת הבאה תיפתח לבד תמיד. בסדר? נשום עמוק, זה גבריות. גבריות זה להתרחב עוד, עוד עומס על הכתפיים, עוד אחריות, משפחה, אישה, ילדים, עובדים, אחריות, כל הזמן עשייה, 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 ואני נעים לי פה. אני לא בלחץ. זה סך הכל חיים. הכל טוב, אני כאן. ברור. בהצלחה, בהצלחה. יש לי גם שאלות. כן, כן. יש לי איזה מיליון שאלות. מיליון שאלות. אני מנסה למקד, אני חושבת שיש משהו ש... שאני רוצה להבין יותר שקשור בעניין של התחשבות באחרים. ככה הרבה בתהליך של למצוא את מה שנכון לי ולפסיק לרצות אנשים אחרים עם פחד מלא להיות נאהבת. יפה, יפה שהיא אמרה את זה. ובתהליך הזה אני פוגשת הרבה מקומות של התחשבות, של מקומות שאני פתאום רואה שמה שאני לפחות חושבת שנכון לי יכול מאוד לפגוע במישהו אחר. ואז אני עומדת שם בקונפליקט, כאילו לא מתקשה... שאלה ברורה, נפלאה, בסדר גמור. דבר בסיסי מאוד, אם לכם נעים, בהכרח זה טוב גם לאחרים. גם אם זה ממש פוגע בהם, אין לי בעיה, אני כאילו... כן. אם נעים, שימו לב למינוח, נעים זה טוב לאחרים. אם זה טוב לאגו שלכם, שאמר אני יותר חכם, יותר טוב, אני... תסתכלו עליי, זה לא נכון. אם נעים לכם, בסופו של דבר זה יוביל טוב לאחרים. אם נעים לכם עכשיו לא להיות עם האנשים האלה, ולא לתת להם כל הזמן אנרגיה בשביל שיאהבו אתכם, ונמאס לכם מהסיפור הזה, ואתם מוכנים לקבל אותם במה שמרגיש לכם ובכמותיות שמרגישה לכם טוב, ואתם מחליטים לקבל אותם אך ורק בכמותיות שמרגישה לכם נעים. פעם בשבוע. זה הכל, זה מה שאני יכולה. לא יכולה יותר להיות חברה שלך כל הזמן, לשמוע את הצרות שלך ולראות שאת לא עושה שום דבר עם זה. זה לא עוזר לך. את תלותית בי, ואני תלותית בך. לא קורה פה כלום יותר. אני מניחה לזה, להתראות. אני לא יכולה יותר. רוצה לדבר איתי פעם בשבוע, מתאים לי. נעים לי. או שהיא תמצא את הדרך לדבר איתה פעם ביום כי היא מאוד מאוד אוהבת אותה, והיא תקשיב לה מבלי לתת לה אנרגיה יותר להקשיב, לא לקחת ללב דברים. אולי זה לא המצב שלה, זה לא המקרה שלה. המקרה שלה היא באמת צריך לחתוך מהרבה מאוד אלמנטים אנרגטיים שאבניים, נקרא לזה כך. אין מה לעשות. כאשר רטט מטפס,
הוא נפרד מרדתים נמוכים יותר. תמיד זה כך קורה. וזה ידרוש ממנה לחוות לבדות, אבל מתוך זה היא תכיר אנשים חדשים, בעלי רטף מתאים לשלה. תודה. בבקשה, בבקשה. כן, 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 כן. רציתי לשאול על המלחין יוהן סבסטיאן באך. כן. יש לי הרגשה, אני גם מקשיב לו וגם מנגן אותו, ויש לי איזו הרגשה כאילו הוא עשה מוזיקה ממש מתדר אחר, משהו כזה. כן. ואפילו יש לי הרבה פעמים תחושה של איזו היכרות אישית או קרבה אישית לאדם הזה שחי לפני כמה מאות שנים. כן. הדבר ראשון, אם הוא מרגיש קרבה אישית כזאת, היא קיימת. הוא לא היה יוהן סבסטיאן באך. שלא לא, לא, לא יפתח את זה מעבר לזה, טוב? הוא לא, הוא לא היה. אז... אולי אשתו? לא, אשתו גם. גם לא. הוא מספיק גברי בשביל לעבור כמה גלגולים אחורה. ועדיין להיות שם גבר. אבל בסופו של דבר מדובר פה על חיבור שקיים, נכון. חיבור שקיים, מתוך זה, מעבר לזה הוא לא צריך לדעת יותר מזה כלום. בסדר? זה לא יעזור לא לאגו שלו ולא למה שהוא צריך לעשות בתקופה הזאת. להתעסק בגלגולים קודמים זה באמת רק עוננות רוחנית. אין בזה שום דבר טוב שיוצא מזה. אז לכן הסורן יגיד לו את התשובה הזאת, ויש מבקש ממנו להרפות וליהנות מהחיבור לנשמה בעלת תדר גבוה כל כך ורטט רוחני, שעבר דרך המוזיקה בצורה כל כך יפה. בהחלט כן. באמת הביא רטט מאוד גבוה שכנראה יישאר הרבה מאוד זמן. בסדר? מצוין. כן, כן. אשמח לשאול שאלה. עוד אחת. בהקשר לדברים שאתם עבר, ודיברה עליהם רותם, ובהקשר לסיפור המתמשך, האינסופי, שנמשך 3.5 שנים, כן. בת זוגתי לשעבר. כן. שמרגיש לי שזה כל כך, כל כך, כל כך קשה לי. כן. ורציתי לשאול צורה. עובדים על זה כבר גם הרבה זמן, מאוד קשה לי להיפרד ממנה, ומאוד קשה לי לעשות את התהליך ולהגיד לעצמי, היא לא עשית יותר, אני לא אהיה שם, היא לא תבחר בי יותר, בחיים לא יהיה לי נסיבה. ובתקופות מסוימות שניסיתי כן להיפרד ולהגיד לה, אל תדברי אותי יותר, ואז תקשרי אליי, והיא הייתה חוזרת ומתקשרת, וזה כאילו חלק בטוחי שרצה שתתקשר, ואז היא יצרה קשר. קשה לי, ובזמן האחרון החלטתי להרפות מזה. קיבלתי את המצב כמו שהוא. כי אמרתי, די, אני סובלת מזה, רק גם מהניסיון. הניסיון גם מתיש, קשה. כן. והסביבה אומרת, כבר לא יודעת, תהיה לבד כל חיים, וזה, ואני אומרת, כאלה, מה שאומרים לי, סביב הנושא הזה, כל כך הרבה. אז החלטתי להרפות, וקיבלתי את המצב כמו שהוא. אמרתי, אני לבד, וזאת הזוגיות שתהיה לי איתה ככה, זוגיות, לא זוגיות מסוימת. יפה, זאת הרפאיה מאוד יפה. וקיבלתי, ואני מתמסרת, ואני עם הילד. ואני עם הילד, ואני נהנית, ובאמת היא בהרפאיה, ומקבלת עם בן אדם כל פעם דחיות של כאלה, וכבר בוכה פחות מדברים מסוימים שכאלה. מה השאלה הייתה? יכול להיות גם שבעקבות השינויים האלה, וגם בעקבות הדרך הזאת, זו דרך שהיא, כאילו... שמה, לליק, להרפות בתוך הסיטואציה, אם זה גם נכון. כן, כאילו, מצד אחד, בא לי כאילו לבעוט, בא לי לבכות, כאילו, די, אני גם לא מסוגלת יותר, מצד שכאילו זה... לא לדאוג. סורן מבטיח שתי דברים. דבר ראשון, אם היא מרגישה שאין לה ברירה אלא לתת לה אנרגיה לעבור בכיוון הזוגי הזה לעוד תקופה, שתיתן את זה, זה תמיד טוב. היא עשתה את מה שהיא יכלה, נגעה עד כמה שהיא יכלה בקיר הימני, עכשיו שתרפה לקיר השמאלי קצת, הכל בסדר. מתישהו הדיוק שלה, האינטואיציה שלה, תבוא ותגיד, הגיע הזמן לפנות עוד פעם לקיר הימני. ואז היא קצת תתקדם, אז זאת גם דרך להתקדם. כל עוד היא לא עומדת במקום, הכל בסדר. היא מודעת, כאילו, למה שגם שקורה, ואני מודעת, וכאילו, אני במודעות לסיטואציה, אני לא משלה את עצמי, אני לא משקרת, כאילו, אבל... מצוין, כל עוד ישנה הרגשה של נעימות, מצוין. בשלב שזה לא יהיה נעים, שתדע לאן לפנות. נפלא, נפלא. עכשיו מי שיש לו שאלה אחרונה, אם יש מישהו, אם לא, אנחנו נסיים כבר היום. בסדר גמור. נזדקף במקום, עצום עיניים.
וביחד עם סורן של השאיפות עמוקות, שאיפה הראשונה. נשיפה. שאיפה שנייה. נשיפה. שאיפה שלישית. נשיפה. נפלא. סורן מודה לכם מאוד על כך שהגעתם הנה למפגש הזה היום. מאחל לכם בהצלחה בדרך, ותזכרו, החיים האלו תמיד יראו. בשלבים הידועים של הרגשה טובה, התאזנות, חוויה של שעמום, משבר שיפיל, התחזקות, התמודדות, לקיחת אחריות, ועלייה למדרגה החדשה, שהיא תהיה בהכרח טובה יותר מהמדרגה הקודמת, ואז שוב הרגשה טובה, חוויה של שעמום ומשבר שיבוא פעם נוספת, נפילה, לקיחת אחריות, התמודדות והגעה לשלב החדש שבהכרח יהיה טוב יותר מהקודם. כך החיים נראים. תמיד כך הם יהיו. זאת הדרך להתקדם בגלגול הזה. והאדם שמפסיק לפחד מהציור המוזר הזה של החיים, ובשלב מסוים אפילו מתחיל לצפות למשבר הבא, כי הוא יודע שרק כך הוא יתחזק ויהנה וישתפר, אז הוא מתחיל לחיות חיים של עושר רצוף, צרוף ושלווה תמידית. זה הערה, או אולי הדבר הקרוב ביותר שאליו אפשר להגיע להערה בגלגול הזה, ומשם אפשר רק להתקדם. סורן מאחל לכם בהצלחה בדיוק בכך. תודה רבה. תודה לך.